דביס דביס. אמר רבי יוסי, אני והשיר אחד הם. בעיקרון, מה ההבדל בין ההוצאה של העני שעומד בחוץ להוצאה לה, של השיר שעומד בפנים, וגם ההכנסה? ומנו אותם חכמים שניים. גם הכנסה והוצאה אחד הם. ומנו אותם חכמים שניים. חכמים היו צריכים לפרט את זה. אז הרב מבאר כי כיוון שהוצאה זה מלאכה גרועה, אז צריכים להדגיש שגם הוצאה וגם הכנסה, גם לזה שעומד בפנים וגם לזה שעומד בחוץ, זה אותו דבר, זה אותה המלאכה. והראיה, שבכותרת של המשנה כתוב יציאות השבת, אין הכנסה בכלל, הרי מפורש יש גם ציורים של הכנסה. וגם במשנה לכמה, מוציא מרשות לרשות, אין המכניס בכלל? בוודאי שגם מכניס בכלל. זאת אומרת שבעצם הכנסה והוצאה זה אחד, ומחדלת את זה הגמרא ואומרת נשמעי נא מנהדה, דאמר רב יסע בשם רבי יוחנן. הכניס חצי גרוגרת, והוציא חצי גרוגרת. בעיקרון מי שמוציא חצי גרוגרת פטור, עד שהוא יוציא גרוגרת, אבל כאן שהוא גם הכניס חצי וגם הוציא חצי, חצי אחר. חייב. למה חייב? כיוון שההוצאה וההכנסה אחת היא. אז הם מצטרפים. אומרת הגמרא, מניין שהוצאה קרויה מלאכה? רב שמואל מנחמן בשם רב יונתן שמע לה מנדע. ויצב משה, ויעבירו כל במחנה לאמור איש, וישאל יעשו עוד מלאכה לתרומת הקודש. הכוונה שבאו לאסוף לצורך המשכן, ויקלה העם מאבי. מה זה ויקלה העם מאבי? נמנעו העם מלהוציא מבתיהם וליתן לגזברים. ורואים שהתורה קוראת לזה מלאכה. רב חזקיה בשם רבי למוסי ואומר אפילו הכנסת שמע מינה כשם שנמנעו העם מלהוציא מבתיהם וליתן לגזברים, כך נמנעו הגזברים מלקבל מידן ולהכניס ללשכה. לה, רב חזקיה בשם רבך שמע מן הדין קריא שכתוב בספר ירמיהו. אז כתוב בהתחלה שם: "הישמרו בנפשותיכם ואל תשאו מסע ביום השבת" והוויתם בשערי ירושלים. אז הנה, דיברנו על הבאה. ולא תוציאו מסע מבתיכם ביום השבת. וכל מלאכה לא תעשו. הנה, כתוב כאן גם הוצאה, גם הכנסה, וכתוב שזה נקרא מלאכה. רבי יסע בשם רבי יוחנן הכניס חצי גוגרת, והוציא חצי גוגרת. אז אמרנו את זה למעלה, שהוא חייב. אומרת הגמרא, תדע לך, מה דאמר רבי יוחנן? זה דלא כמו התנא רבי יוסף. ותני הוציא חצי גרוגרת וחזר והוציא חצי גרוגרת, שוב פעם. אם זה בהיעלם אחד חייב, כי זה מצטרף, אז ביחד הוא הוציא גרוגרת, הוא יהיה חייב קורבן. אבל אם זה בשני העלמות נפרדות, פטור, כיוון שיש לנו כלל <coughs> בכל שוגג שהיעלם הוא מפצל. רבי יוסי אומר, תלוי. באלם אחד, ברשות אחד חייב, רק אם הוא מוציא לאותה רשות הרבים. אבל באלם אחד בשתי רשויות. דוגמה. הוא הוציא פעם אחת לרשות הרבים שנמצאת בצד אחד של הרשות היחיד. ופעם שנייה הוא הוציא לרשות הרבים שנמצאת בצד השני של אותה רשות היחיד. היינו, זה שתי רשויות הרבים, כי יש רשות יחיד באמצע שחוצצת ביניהם. או בשני אל עמוד ברשות אחד, אומר רבי יוסי פטור. אז עכשיו אנחנו שואלים על רבי יוחנן וקשיא. אילו הוצאה והוצאה אינן מצטרפות כרבי יוסף. לא כל שכן הכנסה והוצאה, שזה היה לרשות אחת. הוא הכניס לרשות היחיד, וזה הוצאה לרשות הרבים? ושזה הוצאה וזה הכנסה? אז לכן, מה שרבי יוחנן אמר, שהוציא חצי גוגרת והכניס חצי גוגרת, מצטרפים, זה דלא כמו רבי יוסי. הווה עימדי, אמר רבי יוחנן, דלא כרבי יוסי. אמר רבי יוסי, מה שאתה למדת ברבי יוסי, שהוא מוציא בהיעלם אחד לשתי רשויות, לא מצטרף. אל תחשוב, לא סוף דבר שני פתחים פתוחים לשתי פלטיות. לא רק במקרה הזה פלטיות זה רשויות הרבים. היינו לא רק לשתי רשויות הרבים שיש רשות יחיד ביניהם, אלא אפילו פתוחים לפלטית אחת. יש לנו שני פתחים פתוחים לאותה רשות הרבים, ואנחנו מדלגים על השורה, ועוברים לשורה השלישית. זאת אומרת, שרבי אללה אומר לנו שרבי יוסי סובר, שאם הוא מוציא את החצי גרוגרת הראשונה לרשות הרבים, את החצי גוגרת השנייה לארבע אמות אחרות ברשות הרבים זה כבר לא מצטלף. כלומר שכל ארבע אמות ברשות הרבים הם נחשבים לדעת התנא רבי יוסי כרשות אחרת. אומרת הגמרא עכשיו עניין חדש, לא קשור לנושא הקודם אלא בעניין של רבי יוסי. לכאורה כמוד הרבי יוסי מדמה רשויות להעלמות שהרשויות מפצלות כמו העלמות לפתור. שחצי וחצי לא יצטרפו, לכאורה. כך אולי נגיד שמדמה רשויות להעלמות לחיוב. שמה זה אומר? שאם הוציא קירגוגרת בפתח זה, וקירגוגרת שלמה בפתח השני, למרות שזה בהלם אחד, שמא אינו חייב שתיים. הרי כמו בשתי העלמות, שאם אדם הוציא קירגוגרת בהלם אחד, ואחר כך הוציא קירגוגרת שנייה בהלם אחר, הוא חייב שניים. אז אולי גם בשתי רשויות. גם רבי יוסי ידמה אלי העלמות וירגיד שהוא חייב שתיים? אמר רבי יהודן, לחייב? אף רבי יוסי מודה. שמע, דרבי יוסי מדמה רשויות לא לעלמות, אלא לאכילת פרסים. פרסים, הכוונה באכילה של תוך כדי פרס. שמע, שאם אכל חצי זית בתוך כדי אכילת פרס הזה, ואחרי שעבר זמן, הוא אכל עוד חצי זין בתוך כדי אכילת פרס אחר, פרס הזה. שמא אינו פטור, היינו הזמן מפצל. אז, אבל, אכל כמה זיתים בכמה פרסים. באלם אחד, אינו חייב אלה אחת, זה ברור שהוא חייב אחת, למרות שהיה ביניהם תוך כדי אכילת פרס. אז אם כן, גם לגבי הרשויות, אם הוא מוציא כי גוגרת לרשות אחת, ועוד גוגרת. עוד פעם לרשות הרבים, שזה נחשב רשות אחרת, לארבע אמות אחרות. למרות שזה שתי רשויות, זה יצטרף, ויהיה חייב רק אחד. רבנן דקיסרין אמרין, עד דעת מדמה לה לחלבים את הנושא של הוצאה לרשויות שונות, למה אתה צריך לדמות את זה לאיסור חלב? דמינה לשבת. שאם הרג, השיעור של הריגה בבגד זה רק אם הוא הורג שני חוטים. אז אם הרג חוט אחד בתוך בגד הזה, וחוט אחד בתוך בגד זה, שמא אינו פטור, הוא בוודאי פטור, כי הוא לא הרג שני חוטים בבגד. לעומת זה הרג כמה חוטים וכמה בגדים באלם אחד. עושה בבגד הראשון כמה חוטים, חייב. אחר כך ייקח עוד בגד, יהרוג בו כמה חוטים, ואחר כך עוד בגד. אם זה אלם אחד, אז ברור שאינו חייב אלא אחת, אז כך גם ברשויות, למרות שהוא עשה כל פעם מלאכה שלמה, הוא יהיה חייב רק אחת. Għad kind kan of <laughs>